שלום, אנחנו שוב בטיפ המשפטי עם עורכת הדין זוהרון, והפעם הורות משותפת. מהי הורות משותפת? מדובר בשני אנשים שרוצים להביא ביחד ילד לאוויר העולם, אבל הם לא מתכוונים להתחתן או לקיים זוגיות ביניהם. לכן הם החליטו לעשות שיתוף פעולה למטרת הורות, כדי שלילד יהיו גם אמא וגם אבא ולא רק אחד מהם. כדי לעשות את זה כמו שצריך, אני ממליצה לפנות לעורך הדין שמבינה ומתעסקת בתחום, שתכין הסכם מצוין שימנע מכם להגיע לאחר מכן לבית המשפט. בהסכם מתייחסים לכל פרט ואפילו לפרטים הקטנים ביותר, אפילו למשל לשם המשפחה העתידי שיהיה לילד. זה הטיפ המשפטי להפעם. תודה ולהתראות בטיפ הבא.